יום בחודש זה 50 שנה למלחמת ששת הימים. הפסוק אומר, שיחו בכל נפלאותיו. כלומר, יש מצווה לספר את הניסים של השם יתברך. שיחו בכל נפלאותיו. לראות את יד השם, לראות את ההשגחה הפרטית של כל אחד ואחד על עצמו, ויותר מכך על עם ישראל. העריך על זה הרבה רבנו בחיה בחובת הלבות בשער הבחינה, שכפי שרואה האדם שיש יותר השגחה עליו או על הקבוצה שהוא חי בה, על הציבור שהוא חי בו, כך הוא חייב לעבוד את השם יתברך יותר ויותר. כלשון תהילים, מה אשיב להשם? כל תגמולו היא עליי. כשהקדוש ברוך הוא גומל עם אדם יחיד או עם ציבור חסד, הרי הוא צריך לקבל מזה הכרת הטוב גדולה יותר. שיחו בכל נפלאותיו. אז לכן מצאתי לנכון היום לספר לדור אשר לא ידע את שהיה. אתם כולכם דור שנולד אחר כך, באותה תקופה או באותה מלחמה, וראיתי בחוש את אותם ניסים ונפלאות. חייתי והרגשתי את החרדה הנוראה שהייתה לפני המלחמה. ביום עצמאות ה-19 של ישראל, ה' באייר תשכ"ז, קיבל ראש הממשלה לוי אשכול, שישב על במת הכבוד במצעד של צה"ל, פתק מהשליש הצבאי שלו, ששם נאמר שהצבא המצרי החל לנוע לתוך חצי האי סיני. למי שלא יודע, ב-56 מבצע קדש ישראל כבשה את סיני. היא נסוגה בלחץ המעצמות לאחר שמצרים התחייבה לפרז את חצי האי ולא לחסום יותר את מצרי טיראן בים סוף כפי שעשתה לפני כן, ולתת לישראל מעבר חופשי לכל העולם. עכשיו היא התחילה להזרים כוחות בניגוד להסכם וחסמה את מצרי טיראן. כלומר, לא נתנה לישראל מוצא לארצות אסיה ואפריקה. אבל היא לא הייתה לבדה. היא קרתה ברית עם מצרים, סוריה, ירדן, עיראק. ארבעתם קרתו ברית. והם זכו לסיוע גם מערב הסעודית. כלומר, כל ארצות ערב חברו כנגד ישראל. ישראל עמדה במצב קשה, ומיד מיד התחילו בגיוס מילואים. גייסו את כל כוחות המילואים והציבו אותם בנגב מול הכוחות של מצרים. המצב הלך והחמיר. הלך והחמיר. המשק לא עבד. כולם מגויסים. לא מייצרים, לא קונים, לא מוכרים, לא נוסעים, לא באים. ישראל היא מדינה קטנה, היא לא יכולה לעמוד בכך. הצבא של צבאות ערב הוא סדיר, זה המקצוע שלהם. הצבא שלנו הוא מילואים, זה אזרחים. החרדה הלכה וגברה, כי הצבא שלהם היה בערך פי שלוש. להם 547,000 חיילים, לנו רק 264. להם 2,500 טנקים, לנו רק 800. להם 957 מטוסים,
לנו רק 300. וגם ה-300 מטוסים די ישנים, צרפתיים, מיראז'ים, פשוטים. ושלהם מיטב המטוסים מיג-21 שהם קיבלו מהסובייטים. זאת השיבה שראשי הצבא לא הסתירו את הפחד שלהם ומסרו את האינפורמציה לממשלה. זה מצב מאוד מאוד קשה. והם נערכו בהתאם. את הפארק הלאומי ברמת גן קידשו לבית קברות. הכינו שם 40,000 קברים. את גן העצמאות בתל אביב על יד הים, שעוד לא בנו אז את מלון נילטון, כלומר הוא היה הרבה יותר גדול, קידשו לבית קברות הרבנות הצבאית והכינו 20,000 קברים. זאת אומרת 60,000 הרוגים זה היה הצפי. 60,000 הרוגים. אז תבינו כמה וכמה פצועים. הרמטכ"ל באותה תקופה יצחק רבין היה עובד עצות. הוא לא יודע מה לעשות. ואני אקריא לכם מה שסיפר חבר מערכת מעריב, דוב גולדשטיין, שהוא כתב את האוטוביוגרפיה, שני כרכים, של יצחק רבין. הוא תיאר את המצב באופן זה, רבותיי. יש ממשלה, אבל אין שר ביטחון. כי לוי אשכול היה גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון. והוא היה אדם מאוד מאוד חלש, שלא ידע לקבל החלטות אף פעם. המצור המצרי נמשך 3 שבועות, מדינת ישראל הולכת ומתמוטטת מבחינה כלכלית, אין תעשייה, אין מסחר, לא נוסעים, לא באים, אין הכרעה. רבין מרגיש שראש הממשלה ואשכול, שהיה גם שר הביטחון, מצפה ממנו, שאף על פי שהוא רק רמטכ"ל, שיתפקד גם כשר ביטחון, שהוא יבוא ויאמר, זה מה שצריך לעשות. בימים הקריטיים האלה הוא היה מעשן 80 או 100 סיגריות ביום. הוא ישן חצי שעה או שעה ביממה. ואז בן גוריון קורא לו. הוא מעריץ את בן גוריון, והוא הולך לפגישה בתחושה שהנה סוף סוף הוא ישאב עידוד ממישהו שיחזק את ידיו. אבל לאסונו קורה בדיוק להפך. בן גוריון אומר לו את הדברים הכי חמורים בעולם. הוא אומר לו, מעולם לא הלכנו למלחמה בלי שותף אסטרטגי מעצמתי. כוונתו, במבצע קדש, ב-56, בן גוריון עשה ברית עם אנגליה וצרפת. הם נתנו את הכיסוי האווירי למבצע קדש. כלומר, אנחנו צריכים בעל ברית, לחיין. אתה תביא את מדינת ישראל לשואה יותר גדולה מהשואה באירופה. זה שובר אותו, את יצחק רבין. במתח שהוא מצוי במשך השבועיים וחצי שקדמו לשיחה, בחוסר המנוחה, בחוסר השקט, בהיעדר היכולת להישען על ממשלה מוצקה שיודעת מה היא רוצה, הוא מרגיש שנפל עליו נטל שהוא לא יכול לעמוד בו. בן גוריון אומר לו, תתחפרו, אל תראו יריעה. ואז הוא נשבר. המראיין שואל את דוב גולדשטיין, אני מבין שאי אפשר, לא אז ולא עכשיו, לרקח את המילה נשבר. גולדשטיין חוזר, נשבר, מחרצות. המראיין שוב שואל, יש שבירה פיזית ויש התמוטטות נפשית. גולדשטיין משיב, התמוטטות עצבים. הוא עייף, הוא לא ישן. הוא משתעל, הוא מלא ניקוטין והוא מקיא. דוב גולדשטיין מוסיף שבשלב זה חיפש רבין מישהו להעביר לו את הפיקוד. רבין עשה מה שאדם אחרי צריך לעשות. הוא מרגיש שאסור לו לשאת בנטל הזה. הוא מזמין את אלוף עזר ויצמן ששימש כראש מטה, ראש אגם. הוא אומר לו, אני לא יכול לעמוד בזה, קח פיקוד. ויצמן ענה לו בשום פנים ואופן לא, תתאושש. אם תתפטר עכשיו, זו תהיה פגיעה מורלית קשה כמו אובדן של 2 חטיבות. לא נוכל לעמוד בזה. קח לך את הזמן, תתאושש, תנוח ותחזור לפקד. בפועל,
הוא נעלם מהשטח רבין. כמה אם הוא לא היה? מה היה באותו זמן? אני לא אכנס לפרטים. יש כל מיני סיפורים, מאחר והם שמועות, שמועות קשות, אני לא אפרט אותם. ותכלס הוא לא היה. ובסופו של דבר מינו את ברלב מסגן הרמטכ"ל. מינו אותו שהוא יפקד על השטח. אם כן, בואו נסכם. ראש ממשלה לא יודע מה להחליט. אני זוכר בתחנה מרכזית בתל אביב אז, חילקו חוברות כאלה קטנות. קראו לזה כל בדיחות אשכול. צחקו עליו כאן במדינה. להגו לו. שאין על מי לסמוך. שאין מי שיוביל. לא, לא. הרבה לפני זה. יש כאלה שאומרים שזאת הסיבה שעבדל נאסר החליט לעשות את מה שעשה. רמטכ"ל גם אין. צבא חלש. משק מעורר. מה יש? כלום. כלום. ראה עמידתנו דלים וריקים. אני זוכר, התחפרו באדמה, ניסו לשים שקי חול, המצב היה קריטי. הצטווינו להדביק דבק על החלונות, מי שיודע מה זה, זה בא להגן על הפצצות, שכשיהיו הפצצות, הזכוכיות לא עופו לפנים של האנשים. ככה עשינו. כולם, כל המדינה. לתקופה הזאת קראו תקופת ההמתנה. אבל הגיעו לקצה הגבול, רבותיי. הבינו שאי אפשר יותר. ראש המדינה קורסת. מאפיות, מפעלים, כלום. אוטובוסים, כלום. כולם מגויסים. והיה זמן נורא, היה חמסינים, כולם ישבו בנגב בתנאים נוראים, גם בישיבות. אני זוכר המשגיח זיכרונו לברכה פרסקל אמר, תדעו לכם, כולם בשדות, כולם לא במשפחה, כולם ישנים באדמה עם פחדים. איך אנחנו יכולים לישון על המיטות? אנחנו צריכים כאן לעשות תפילות יום ולילה, והיו תורנויות, יום ולילה למדו. אנחנו צריכים התורה והתפילה להגן. היו שיחות נוראיות. אז התקבלה החלטה. ביום שני, כ"ו באייר, בשעה 7:14, המריאו המטוסים. 197 מטוסים של חיל האוויר, קראו לזה מבצע מוקד, יצאו להפציץ 11 שדות תעופה של מצרים. השאירו בארץ רק 12 מטוסי קרב להגן על שמי המדינה. היה כאן סיכון עצום, מה שנקרא הימרו על כל הקופה. זאת הייתה תוכנית שכבר הוכנתה שנתיים לפני כן. אם ו... אם המטוסים היו מתגלים בזמן הטיסה, היה מצב שלנו אומלל. למצרים היו טילים, מה זה טילים? מצוינים, תוצרת ברית המועצות. מערך נ"מ הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם, מיטב הנשק הסובייטי. לכן היה כאן הימור כבד כבד. המטוסים טסו בגובה 30 מטר מעל פני הקרקע כדי לא להתגלות. והנה קרה הנס הגדול. כל המטוסים הגיעו ליעדים. בסיני, לאורך התעלה, לאורך הנילוס, בכל רחבי מצרים. בלי שאפילו מטוס אחד התגלה. ולפי התוכנית הם פעלו. היו פצצות מיוחדות שישראל הזמינה בצרפת, לפי מרשם ישראלי. לפצצות להפציץ את המסלולים. התוכנית אמרה, קודם כל יש להרוס את המסלולים.
כדי שהמטוסים לא יוכלו למריא. ולאחר מכן יש לחזור ולהרוס את המטוסים המקורקעים. כל פצצה כזאת יצרה חור בעומק 1.5 מטר ורוחב 5 מטר. כך פעלו, הרסו מיידית את כל המסלולים. ב-7:45 בערך, לפי המרחק של כל בסיס, הפתיעו את כל חיל האוויר המצרי. ופעלו מה שפעלו. בגל ההתקפה הראשון איבד חיל האוויר 8 מטוסים. 5 טייסים נהרגו, 2 נשבו, 1 חולץ. איש במטה חיל האוויר ובחיל המודיעין לא הבינו. למה המצרים לא מתנגדים? למה הם לא יורים? הנ"מ לא עובד, המטוסים לא פעלים. חידה. תעלומה. המטוסים חזרו, תדלקו, לקחו פצצות, נסו פעם שנייה. 9:45 התחיל הגל השני של התקיפה, שבו הושמדו למעלה מהמטוסים. פעם הראשונה הושמדו 200, עכשיו הושמדו עוד 100 מטוסים, ונטרלו באופן מוחלט כל שדות התעופה. הם לא כשירים לגמרי. כל המסלולים הרוסים. גם הפעם היה נס גדול. הפעם כבר לא הייתה הפתעה. הרסו את המסלולים. הרסו את המטוסים. אבל נ"מ היה. טילים היו. רק מטוס אחד שלום נפל. לא מובן ולא יאומן, אבל אלה עובדות. בשעה 10:45, 3 שעות אחרי פרוץ המלחמה, 300 מטוסים מצריים היו גמורים. כל שדות התעופה לא בשימוש. לא היה אדם אחד בממשלה ובצהל בחיל האוויר שהאמין שהתקיפה תצליח באופן כה מוחלט, עם מספר כל כך קטן של מטוסים וטייסים שנפגעו. מפקד חיל האוויר, אלוף מוטי עוד, התבטא: אפילו בחלומותיי הוורודים ביותר לא הייתי מעלה בדעתי הישג מדהים כזה. בעלות בריתה של מצרים האמינו לדיווחים מצרים, שגם אני שמעתי אותם. ברדיו של המצרים אמרו: כוחותינו מנצחים בכל החזיתות. קראו לזה קול הרעם בעברית. הם פעלו בלוחמה פסיכולוגית, אלא עם רדיו בעברית, קול הרעם קראו לזה. והם האמינו. ולכן ירדן וסוריה ועיראק, אמר אויב, ארדוף אשיג אחלק שלל. גם הם רצו להיות שותפים בניצחון. והתחילו להפגיז, אוהו. כל ישראל כוסתה בפגזים מהתותחים של ירדן. ירושלים, 10 פצועים והרוגים. מי שיסתכל בישיבת מיר, למעלה השקיר אחד שבור, פגז שפגע בישיבת מיר. כל ירושלים פושטה, לא רק ירושלים, תל אביב, הכל, כל הארץ הייתה. בישראל לא היה שום רצון להתחיל עם החוסן הזה. ושלחו לו הודעות, אל תיכנס לעסק, תפסיק. הוא לא הסכים. כמה שדרים דרך ארצות הברית, באמצעים שונים, הוא הלך עם הראש בקיר. ואז לא הייתה ברירה, אלא לצאת למלחמה נגדו. מאת השם הייתה זאת. זה כלל לא היה בתוכנית. ביום השני של המלחמה, חיל האוויר המשיך להתקיף את עיראק. והשמיד 10 מטוסים שהתכוננו להשתתף במלחמה. ומהיום השני ואילך, השטח נקי, אין מטוסים, והם התפנו לעזור לחילות הקרקע, חילות השדה, בתקיפה של מוצבים, של עמדות וכדומה. אז לסיכום רבותיי, הניצחון הושג לא ב6 ימים, אלא ב6 שעות. 6 שעות הושג הניצחון
שאין לו אח ורע בתולדות ההיסטוריה של עמי תבל. כשאתה יוצא למלחמה לצבא פי שלוש ממך, בשטחים עצומים, מדינת ישראל גדלה פי שלוש. איך זה קרה? ציינתי, אף אחד לא ידע. אף אחד לא הבין. האמת התברר רק מאוחר יותר. ואני אספור לכם את הניסים אחד לאחד. ניסים שאף אחד לא יכול לחלוק עליהם. בקפה בערב, קפה בייר בערב, הממשלה החליטה לצאת למלחמה, שקראו לה בקוד סדין אדום. וחיל האוויר קיבל את הפקודה בלילה לצאת למבצע שקודם בקוד מוקד. והנה באותו ערב, אורלי כבב, החליט סגן נשיא מצרים ושר המלחמה, עבד אל-חכים עמר, לקיים מחר בבוקר, ביום שני בבוקר, סיור אווירי מעל סיני, לנחות ברפידים ולהיפגש עם הכוחות, עם המפקדי הכוחות של מצרים בסיני. הוא צירף אליו את בכירי מפקדי הצבא, מטוס נוסף היה שבו היה ראש ממשלת עיראק. מטוס שלישי הייתה יחידת קומנדו שנועדה לשמור על כל האח"מים. ואז קרה דבר מאוד מוזר. שר המלחמה המצרי הורה לכל יחידות הנ"מ לנצור את האש בין שעה 7-8 מתוך חשש שמא הם יפגעו בו ובשאר האלופים. בדיוק בין 7-8. וההוראה הייתה שמותר לפתוח אש רק בהוראה ישירה שלו, של סגן הנשיא, של שר ההגנה. לא רמטכ"ל, לא מפקד חי, לא כלום. בלי אישור שלו אין כדור אחד. אז כשהופיעו המטוסים הישראלים, אף אחד לא יכל לראות עליהם. כי הייתה פקודה, נצור אש. כשהם רצו לנחות בשדה התעופה בברגף גפה, שלאחר כך קראו לה בעברית רפידים, הם ראו שכבר אין איפה לנחות. כל המסלולים כבר גמורים. אבל זה כבר היה מוכר מדי. אלה עובדות. השמועה סיפרה, אבל לזה אין לי הוכחות, זה הכל עובדות ברורות, שגם המקם לא פעל. כי המקם של סיני היה מחובר אוטומטית למערכת הנ"מ. כלומר שכל הופעת מטוס על המקם גוררת אוטומטית ירי של הנ"מ בלי צורך בהפעלה אנושית. והבדיחה אמרה שגם אם תגיע ציפור עם מקור מתחתי, הנ"מ יורה עליה. ולכן כדי לנטרל את זה, הישראלית הוראה שגם הנ"מ לא עובד. נו, אז תגידו לי אתם. מישהו ידע את זה מראש? לא. מישהו צפה מראש? לא. יותר מזה אומר לכם. היה ויכוח. מתי תהיה התקיפה האווירית? אלוף טל, הוא פיקד על הכוח הצפוני, כוח היבשתי, הוא דרש שהתקיפה תהיה עם שחר. למה זה לא היה? נראה בהמשך. מקובל בעולם שתקיפה אווירית מבצעים עם אור ראשון. איך התקבלה החלטה אחרת, נראה בהמשך. בכל אופן, זה היה המצב. נס ראשון. נס שני. בכל בוקר הוציא חיל האוויר המצרי סיור. ארבע מטוסי מיג 21 חדישים יצאו כל בוקר לפטרול לראות אם ישראל לא מתקיפה פתאום. הסיור הזה התקיים כל בוקר מ-4:30 עד 8:30.
ארבע מטוסי מיג. והנה, הסיור של 7.5 לא אמרי. אני גנרל אל חמיד אל דגירי, מפקד כוחות האוויר של המפקדה המזרחית, הבחין בזה, והורה להתקשר לטייסת האחראית על הסיורים האווירים לברר את סיבת העיכוב. גם מפקד הטייסת התנצל על האיחור והסביר כי התעכב בביתו מסיבות אישיות, ועכשיו הוא בדרכו אל המטוסים. כמובן שהוא הגיע למטוסים, כבר היה מאוחר מדי. הם כבר היו גמורים. למה הוא התעכב? מה קרה? זה יתברר בתחקיר מאוחר יותר. מפקד חיל האוויר המצרי, סידקי מחמוד, ערך באותו לילה מסיבת ריקודים לטייסיו להרים את המורל, אוכל, שתייה, הופעות, עד השעות הקטנות. ברור שהטייסים קמו קצת מאוחר. מובן מאליו שאם אותם ארבע מיגים היו למעלה, הם היו רואים את המטוסים שלנו באים, גם אם זה 30 מטר. 30 מטר זה יותר נמוך מהמקם. אבל המיגים היו רואים אותם. וכמובן, הכל היה מטורפת. נס שני. נס שלישי. והכל זה דברים לא צפויים. זה לא דברים שאפשר להגיד שהמודיעין ידע לפני כן, לא. במקרה הבחור שכזה, כמה מאוחר. הסיורים הקודמים יצאו בזמן. 4.5, 5.5, 6.5, 7.5. עוד לא הגיע. נס רביעי. על אחד הרכסים שבערי אג'לון בירדן, גלעד, בעברית קוראים לזה גלעד, בגובה 1,350 מטר, היה ממוקם מקם בריטי משוכלל, שכיסה את כל מדינת ישראל. כל מה שזז, ראו אותו. כל שדות התעופה ראו בעליל. לא רק מדינת ישראל, זה כיסה גם כמה עשרות קילומטרים בתוך הים התיכון. כל ספינה, כל אונייה, כל דקלט. מאחר וירדן עשתה ברית עם מצרים, גם המקם המצרי הוא עמד תחת פיקודו של מפקד מצרי. הכל. כשאמרו מטוסי צה"ל ב7:15 בבוקר, יותר מדויק 7:14 יצאו המטוסים הראשונים מחצור, נמוך נמוך, 30 מטר, הוא קלט אותם. המקם בירדן קלט אותם, ואנחנו ידענו את זה. הסיבה שלא חיסלו קודם את המקם, כדי לא לעורר חשד. אם היו יוצאים לשם, היו מבינים שהמקם מפריע לך. אמרו, אין ברירה, יישאר. הבקר ראה פתאום על המסכים הרבה הרבה נקודות, קופצות, רצות. הוא ישר קלט שכל המטוסים של ישראל ממריאים מערבה, מערבה לכיוון מצרים. והוא שידר ישר למפקדה הראשית. הוא היה מחובר למטכ"ל המצרי. את מילת הקוד להתקפה ישראלית. מילת הקוד שהוא צריך לשדר זה ענב. ענב בערבית זה ענבים, ענב, ואז הם צריכים לדעת שיש התקפה. הגיע איזה משהו שם למפקדה והם לא מבינים מה זה. הוא נכנס לסתר, ענב, ענב, ענב. הם לא קולטים במצרים מה זה. בסופו של דבר הם ניתקו את הקו, את הסכול, לא מבינים מה בן אדם הזה שעושה. מה יתברר מאוחר יותר? זה הותאם למערך המצרי. ב-12 בלילה, באותו לילה הוחלף הקוד. כדרכם של קודים, מחליפים כל הזמן כדי שהאויב לא יעלה את זה. ב-12 בלילה הקוד הוחלף. הירדני לא שם לב ולא זכר והוא שידר את הקוד הישן. המצרי קיבל איזה דבר צופן שהוא לא מבין אותו. רק אחרי הרבה זמן
מישהו אמר במצרים, רגע, אולי הוא משדר בקודים ישנים, אבל כשהרעיון הזה עלה, שוב, כבר היה מאוחר מדי. כבר המטוסים הפציצו. נו. הלא כל אחד רואה כאן בעליל את יד השם. עוד דבר לא צפוי, עוד דבר לא מובן, וכל אחד קשור עם השני. מספיק שחוליה אחת לא תתחבר והעסק הלך. הלך. אנחנו צריכים את הרצף. אותה הוראה מוזרה שבין 7 ל-8 אין נון מם. אותו כישלון של הסיור שלו יוצא. אותו חוסר הבנה של האיש המצרי בטעות של האיש הירדני. וכל זה באותו זמן. הכל קורה בדיוק בין 7 ל-8. בזמן הקריטי. האם יכול מישהו אחד בעולם להגיד שזה מקרה? ודאי שלא. ודאי שלא. האם מישהו יכול לומר שהמודיעין הישראלי ידע על זה? ודאי שלא. אלה לא היו דברים שבמצרים ידעו על זה לפני כן. ככה יש לך מרגל, יש לך מדליף, יש לך האזנות, אתם יודעים. לא זה ולא זה ולא זה. זה הכל דברים שקרו בפתאומיות. בהצטברויות של מקריות. נו. כששר הביטחון, משה דיין, אישר את התקיפה האווירית, כמו שאמרתי לכם, מפקד האוגדה הצפונית ישראל טל דרש שזה עם שחר. מפקד חיל האוויר, הוד, התייעץ עם מפקד המודיעין של חיל האוויר, בחור בשם ישעיהו ברקת. וברקת סיפר ככה, כינסתי רבטים וסמלים מודחי קורס טייס. אינטליגנטים מאוד, ששרתו מחלקת מודיעין, הצעצתי איתם מתי לעשות, כמו שטל רוצה, בבוקר השכם, או בשעה שאנחנו החלטנו לפני כן, 7:30. הם פסקו שיש לתקוף ב-7:45 בבוקר, לאחר שהמטוסים המצרים יסיימו את ציורי הבוקר שלהם, הערפל יתפזר, הטייסים יהיו מרוכזים בחדר אוכל, מוטי עוד הסכים, ולירוקים לא הייתה ברירה. כן, שוב, תימו לב טוב, זה מקריות. אסף כמה אנשים, שאל אותם, ובדיוק הם אמרו ככה. הלא כל אחד רואה מעט השם הייתה זאת, בצורה הכי ברורה. ומה קרה לאחר ששת הימים? כמובן, שכחו לגמרי מה היה לפני כן, שהרמטכ"ל התמוטט, שראש הממשלה הוא לא ידע, את בתי הקברות שהכינו, כלום. כוחי ועוצם ידי עשה לי. אני זוכר. כל שבוע יצא ספר על אלוף אחר, אלוף מודיעין, אלוף שריון, אלוף אוויר, מה הוא? מלאך קטן עליו. והוא וחוכמתו ותושיותו עשו את החייל הזה. איך זה? איך זה בתוך שבוע שכחתם את הכל, החמדתם על הברכיים? אז תבינו. תבינו מה זה. במקום לבוא ולהודות בורא עולמים, אתה הצלת אותנו. לא. ואז התחילה המתקפה הראשונה שלא ניכנס לפרטיה, למה בחורי ישיבות לא מתגייסים? למה הם לא משרתים בצבא? אז, התחיל בזה הקיבוץ הדתי, לא החילונים. אני זוכר כמו היום. אבל זה נושא לחוד. עכשיו אספר לכם עוד אנקדוטה. מפקד פיקוד דרום, שהוא פיקד על כל הכוח שפלש מערב על המצרים, היה אלוף ישעיהו גביש, שכינו אותו שייקה. אני עוד זוכר ב-66,
את הסיור שהוא בא לעשות בישיבת פונוביץ' עם כל המטה שלו. 40 קצינים, והרב הסתובב איתם בכל הישיבה, הראה להם את הכל, הסביר להם. ובכן, בערב מלחמת יום ששת הימים, כל מפקד מוסר כמו זה פקודת יום. בערב מלחמת ששת הימים, שייקה גביש הכין פקודת יום. בפקודת יום הוא כותב ככה: גורל מדינת ישראל נתון בידיכם. עיני העם כולו נשואות ברגע גורלי זה עליכם, ומתפללות לניצחונכם ולשלומכם, והיא השם עמכם. ישעיהו גביש, אלוף, אלוף פיקוד דרום, 5/6/67. זה נוסח פקודת היום. היו היה סופר, קראו לו משה פראגר, ניצול שואה שהצליח לברוח מגטו ורשה וכתב הרבה ספרים. הוא מתאר שהוא בא למטכ"ל להיפגש עם גביש, ואני אצטט לכם בדיוק מה היה שם. שמי ישעיהו גביש, החבר'ה קוראים לי שייקה, הושיט לי יד ללחיצה חמה. ניצלתי את הקפיצה הצרה מן החזית אל המטכ"ל, אני מוכן לחטוף שיחה איתך. שואל אותו פראגר, סלח לי אלוף גביש על העזות שבי, חשוב לי מאוד לדעת איזה סוג חינוך קיבלת בילדותך. בבקשה, אשיב לך ברורות. אני מחיילי הפלמ"ח, נולדתי בתל אביב, אני חניך זרם העובדים. זה זרם של הסוציאליסטים, של ההסתדרות. והאם מוצאך מבית מסורתי? אולי ספקת איזו מידה של השפעה דתית אצל ההורים שלך? לא. אינני זוכר שום דבר מיוחד, הגיב קצרות. ההורים שלי לא דתיים, אבא לא הלך לבכנסת, רק פעם סיפר לי שבצעירותו לימדו אותו לקרוא בספר תורה מקום מצור בלטביה, בעיירה ליד ריגה. כל זה נשכח ממנו. שום דבר. אם כן, שלח לי אלוף גביש, מניין צץ אצלך לפתע פתאום הרעיון הזה לסיים את מנשר הקרב המיוחד לחיילי ישראל שוכן אל עדך לקראת המערכה המכרעת במדבר סיני, באותה קריאה מופלאה, והיא השם עמכם. מניין שם שמיים סגור בפיך? אין לך שום רקע, שום כלום. הלא בעצמך תדע שזאת כלל לא הייתה נוסחה מקובלת בפרסומים ממלכתיים, ומכל שכן בהצהרות של צה"ל. אולי ההפך הוא הנכון. נכון, ההפך היה נכון. אני זוכר עד היום את הכרזה שהתנופפה מעל במת העצמאות במצעד, פעם היו עושים מצעדים. ישראל בטח בצה"ל, עזרם ומגינם. כן, ככה בן גוריון כתב. ועוד דברים כאלה. עונה לו אלוף גביש, אספר לך בקיצור נמרץ כיצד זה קרה. היה זה בימי הכוננות שנתארכו יותר מדי. הכוחות שלנו נפרסו במרחבי הנגב, והאויב המצרי דוחס את גייסותיו ללא הרף לתוך מדבר סיני. אנו מצפים להכרעה מדינית מאת הממשלה, לנוע או לא לנוע. המתיחות היא מרבית עד להתפקע ממש. לילה אחד עבר עליי ללא שינה, ואז יצאתי החוצה מתוך מוצב הפיקוד המרכזי שלנו שהיה מוסווה בצורה יפה. הרמותי עיניי לשמיים המכוכבים, בלב התעוררה תחושה עזה ומדרבנת. איזו רוח של השראה עברה עליי והניעה אותי. העמקתי מבטי אל עבר לקו הגבול שלנו, ובבת אחת חשתי בעליל את כל תעצומות גייסות האויב שרוכזו הפעם נגדנו. ואמרתי לעצמי, אני המפקד.
עליות לאחריות להתמודדות גורלית זו. זאת התמודדות על כל המדינה, על כל האוכלוסים. אתם זוכרים מה אמר בן גוריון לרבין? אתה מוביל את המדינה לאסון יותר גדול מהשואה. זה לא יעשות, כולם ידעו את זה. זו צריכה שהתפרסמה. ובין רגע נדלק הניצוץ המזהיר הזה לקרוא אל השם אלוקי ישראל, כפי שעשו זאת לוחמי ישראל ומצביעיו בימי התנ״ך. ואת ספר התנ״ך דווקא למדתי היטב בבית הספר, ואת המלחמות כפי שהם רשומים בדברי הימים ידעתי בעל פה. ספר דברי הימים. פתאום הוא אומר, הרגשתי בפנים משהו, אני חייב לקרוא לאלוקים. ואז חזרתי לחדרי במוצב הפיקוד, החלטתי לנסח בעצמי פקודת יום מיוחדת. כי בדרך כלל מי שמנסח את זה קצין חינוך, דובר צה"ל וכדומה, אדם שמתמחה בניסוחים, והמפקד רק חותם. אני מנסח. פקודת יום מיוחדת שנפרסם אותה מיד עם פתיחת המערכה. באוזניי הדהדה הכל חזק וכובש הקריאה הזאת, אשר הושמעה בימי יהושפט מלך יהודה מפיו של הנביא יחזיאל בן זכריהו, שהייתה עליו רוח השם. זה כתוב בספר דברי הימים ב' פרק כ'. אל תראו ואל תחתו מפני המון הרב הזה. מחר צאו לפניכם. מחר צאו לפניהם, והשם עמכם. כך ישבתי וניסחתי את המנשר לחיילים. וזה לשונו. ביום זה אינכם עומדים בפני המשימה הנעלה בחיינו, הגנת מדינתנו. האויב המצרי ערך כוחותיו ועומד לתקוף את גבולנו. גייסותיו נעים ונרחים במרחבי סיני, והרודן המצרי מתרברב בכוחו וביכולת לחימה צבאו. מפקדים וחיילים, גורל מדינת ישראל נטול בידכם. הנה העם כולו נשואות ברגע גורלי זה אליכם, ומתפללים לניצחונכם ולשלומכם. עלו והצליחו, ויהיה השם עמכם. חתום. אחר שהוא הסביר את כל זה לפראגר, שואל אותו פראגר, המותר לי לשאול אותך על לוגביש? באיזו צורה קיבלו החיילים שבפיקודך את המנשר עם הקריאה הזאת? אגיד לך את האמת. המשיך לספר ברוב אדיבותו. עוד באותו לילה לאחר שניסחתי לעצמי את פקודת היום, קראתי לקצין החינוך החטיבתי שלי, נתתי לו לקרוא הראשון את המנשר ולחוות דעתו. הוא קרא והגיב בהפתעה גדולה, הכל בסדר. אבל הפסוק הסופי הזה, מה קרה איתך? מה פתאום? מה זה כאן פסוקים? לא נכנסתי עמו בוויכוח, פקדתי עליו קצרות. את הפסוק הזה אני בחרתי, עליך להדפיס את פקודת היום. פקודה זה פקודה, נגמר. וכך פורסמה והופצה פקודת יום מיוחדת. זו, קצין החינוך שלי הודע לי אחר כך, בתום הקרבות ניגש אליי ואמר, המפקד, אתה צדקת ממני. החיילים סיפרו לי שאת כל הדברים היפים שנאמרו במנשר הקרב שלנו שכחו לעת מהלכה של המערכה האכזרית, והייתה אכזרית מאוד. רק פסוק הזה נחרט עמוק, עמוק במחשבתם והכרתם. ודווקא ברגעים החמורים ביותר של המאבק, והיא השם עמכם. זה מה שהם זכרו מכל המנשר. ואז הוא המשיך וסיפר, שייקה גביש, לאחר הניצחון המכריע הזמינו אותו, ולא רק אותו, את כל האלופים, לארצות הברית לאסוף כסף. מלחמה עולה הרבה מאוד כסף. אם כן, נתנו להם הופעות,
נפגשו עם גדולי המיליונרים, שאז היו אנשים, זה היה אז הרבה מאוד כסף, תרמו מיליון דולר כל אחד. ובאחד המפגשים עם אותם גבירים גדולים, אמר לו רב, תשמע, אני רב של קהילה, אולי אתה מוכן לפגוש גם פעם את עמך, לא רק את אותם סלבריטיס? עמך רוצה לראות אותך. אמר לו, אני בא. איך אוכר לתאריך הוויה זאת? בית הכנסת היה מלא יהודים. הרב הציג אותי בנאום נרגש. אינני יודע איך ומאיכן השיג זאת, אבל בידו הייתה הנוסחה של פקודת היום שלי, עם פרוץ מלחמת ששת הימים. מי שהקריא הרב את הפסוק הזה, ויהיה השם עמכם, והצביע עליי, שאני הגנרל הישראלי שכתב זאת, ושאני התפללתי לעזרת השם אלוקי ישראל שיביא לנו ניצחון במלחמה, פרצו כל היהודים הנאספים בתשועות מרעישות. הייתה זו התפרצות של התלהבות יהודית שקשה לי לתאר אותה. אנשים בכו מתוך התרגשות. אנשים חיבקו אותי, הרעיפו עליי נשיקות. הייתי כל כך נרגש ונסער, כי במעמד זה הובהר לי באיזה מיתר גנוז ומקודש בנשמת האומה הצלחתי לנגוע עם פסוק הזה. עד כאן הרעיון עם אלוף פיקוד דרום שייקי גביש. לשם מה סיפרתי לכם את זאת? אנחנו רואים רבותיי שאצל כל יהודי, רחוק באשר יהיה, מעולם לא קרא ולא שמע, וגם לא ראה אפילו פעם אחת את ספר תורה. אפילו בר מצווה לא עשו. יש את הנקודה היהודית. יש את האמונה הפנימית. ולא ניתן לעקור אותה. אף פעם. אצל אחד מהם היא התעוררה על יד כבשני אושוויץ, על יד תאי הגזים. אצל אחד היא התעוררה לפני קרב גורלי ומכריע. ואני אספר לכם. הנחל המוצנח, גדוד 50, שרובו היה קיבוצניקים, וחלק גדול גם שמוצניקים, אנשי שומר הצעיר. הם התכוננו לצנוח באל-עריש. זאת הייתה התוכנית האופרטיבית הראשונה. בכל תקופת הכוננות, בשלושת השבועות, הם צנחו וצנחו וצנחו בחולות, כדי שיהיו מוכנים לרגע הקריטי. אבל, כמו שציינתי לפני כן, לא הייתה שום כוונה להילחם עם ירדן. אבל לא הייתה ברירה. ברגע האחרון שינו את התוכניות, ולקחו אותם להילחם על העיר העתיקה. לא רק שהם לא התכוננו לזה, לקרב מאוד מאוד קשה. הם הגיעו ליד ישיבת מיר, מי שיודע איפה זה, בית ישראל. ליד ישיבת מיר עברה גדר, שם היה שטח המפורז. בין ישראל לירדן היה שטח מפורז. שם זה היה. הם הגיעו, התחילו לחתוך עם מספריים את גדר התיל, כדי להיכנס לאותה מלחמה. ואז הם ראו שם כמה בוחרים של ישיבת מיר. וניגשו ואמרו, תדעו לכם, אנחנו הולכים לקרב מאוד מאוד קשה. מי שקצת מבין בצבא, יודע שהקרב הכי קשה נקרא קרבות רחוב. זה מבית לבית, מחדר לחדר. זה קרבות עם אקדחים ועם פגיונות. יד, אין חורמות, אין ברירה. ונאמר להם מראש שהם לא יקבלו סיוע ארטילרי ולא אווירי, כי פחדו. בעיר העתיקה פצצה אחת יכולה להרוס מקומות קדושים וכל העולם ירד. אתם מבינים? וכידוע, בגבעת התחמושת נערך קרב מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד אכזרי, הרבה דם מוקז. ושם באמת הייתה טעות שכולם מודים בה היום שלא נתנו סיוע אווירי.
שם אין מקומות קדושים, אין שום דבר, היו צריכים לתת שם הפגזות מהאוויר, ולא עשו. טעות פטלית ששילמנו עליה מחיר מאוד מאוד יקר. מי שיהיה בגבעת התחמוש שתראה את המצבה ואת האנדרטה לכל אותם עשרות בחורים ששפכו דמם ומסרו נפשם. ואחר כך בעיר עתיקה, מבית לבית, מרחוב לרחוב. אנחנו מבקשים, הם פנו לבחורי הישיבה, תעלו לישיבה, תתפללו ותלמדו תורה בשבילנו שנצליח בקרב. ודאי יהיו הרבה פצועים, ואולי גם הרוגים. אנחנו צריכים את התפילה שלכם. הם לא שאלו אותם אז, רגע, למה אתם משתמטים מהצבא? הם לא התריסו כנגדם אז, אנחנו צריכים לשפוך את הדם שלנו בשבילכם? כי ברגע של אמת, הכל משתנה. ברגע של אמת, הנקודה היהודית הפנימית יודעת שיש אלוקים בשמיים. יודעת יש תורה או תפילה שהם למעשה נותנים לנו את הכוח. שייקי גביש מספר שפתאום, והוא לא יודע מאיפה למה, בא אליו הרעיון, המחשבה לפנות לאלוקים. אצל כל אחד יש את זה, רבותיי. לפנים. לפנים. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. לכל אחד. אצל אחד זה בא ברגע של שמחה, אצל אחד ברגע של צרה. גם מאוחר יותר, כשאותם חבר'ה צנחנים, בגדוד 50, כבשו את הכותל, ואיבדו, ירבדו הרבה מהחברים שלהם. כולכם ודאי מכירים את התמונה המפורסמת שהם נצמדים לכותל, בוכים כולם כמו תינוקות. לפני הכותל שספג דמעות, כותל הדמעות, גם הגויים קוראים לו וולנגרול. אף עם לא נדבק לשום אנדרטה, לשום פירמידה, לשום מי יודע מה. לא. כי יש אבנים שהם כמו לב של קדושה. ואת זה ראו. הפעם, זאת לא תחפושת, זאת לא דיפלומטיה, זה לא שידור ישיר בטלוויזיה, זה לא פוליטיקה, זה לא משחק, זאת אמת. אמת שנגלתה אז. מה אנחנו צריכים לעשות? לדעתי הדבר הוא מאוד פשוט. אחרי אותם ניסים ונפלאות, רבותיי, שזכינו והתקיים בנו, כי מצאתך מארץ מצרים. כמו שאנחנו אומרים, ולך דודי, ימין ושמאל תפרוצי. ימין זה הדרום, שמאל זה הצפון, מזרח זה קדימה, הכל בידינו. ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי. אם היינו עושים כך, ולא שוגעים אחרי הטיפשות והאבל של כוחי ועוצי מידי, התפרות והתנסות. אני משוכנע, לא רוצה לספק, שיהיה מתקיים בנו, וכבוד השם עלייך נגלה. וכבוד השם עלייך נגלה. הייתה מתגלית השכינה, הייתה מתרחשת הגאולה, אבל איפה הכרת הטובה? א' ב' של אנושיות, א' ב' של אמונה, לא הייתה. ואני לא אתאר עכשיו מה כן היה. ירידה רוחנית שאין דוגמתה. אבל זה נושא אחר. לא באתי לקטרג עכשיו. מה היה בהמשך? זו טרגדיה נוראה. אני רק אומר מה לא היה. אני רק מספר מה כן היה. את יד השם שלנו נראתה מעולם. כולם ראו את זה. אבל אתם למדתם בתי ספר. מישהו לימד אתכם? יסודי, תיכון, גבוה? לא. לא מספרים לכם. רק יספרו לכם איפה האלוקים בשואה. גם שם הוא היה. אבל הם לא שואלים איפה האלוקים מלחמת ששת הימים.
הם לא מספרים שהם ראו אותו. את זה הם לא מספרים. ודאי שלא. כי אז הם צריכים לפרוע את החשבון. אז מה עשו? כפיות תורה נורא. יש לי ספרון שכתב איזה באדם דתי, חוזר בתשובה. והוא כותב, תיאר את כל הניסים, בצורה נורא. ומה אומר, מה הסקנה מכל הניסים שעשה משה לנו? שאנחנו צריכים לעשות 6 ימים חגים, לא יום אחד, 6 ימים להגיד הלל וחגים, ולעשות הרבה התנחלויות, בשביל זה נתנו לנו את השטחים. לא אמונה, לא מצוות, לא שבת, לא מקווה, לא כשרות, התנחלויות. ככה הוא כותב, הבחור הדתי הזה. מילא, חילוני, אני מבין. אתה יודע, כל הספרון שלו רשו פסוקים, ואיזה ניסים, ואיזה נפלאות. כל הנתונים שאני אמרתי לכם, אני קראתי אצלו. ממנו לקחתי את כל החומר. דוקטור אחד. אבל מה המסקנה שלו בסוף? תדעו לכם, אלוקים נתן לנו את הכל בשביל שנקים הרבה התנחלויות. טיפש. טיפש. מה קרה לאחר קריעת ים סוף? וימינו העם בהשם ובמשה עבדי. מה קרה בגאולה של מרדכי ואסתר? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. קיבלו מלכות שמיים. אמרו הקדוש ברוך הוא, הצלת אותנו? אנחנו עכשיו מקבלים את התורה יותר מה שבהר סיני. כל העם חזר בתשובה. מה היה אחרי הניסים של חנוכה? הלכו להקים התנחלויות? כל העם חזר בתשובה. כל המתייבדים ועובדי האלילים נמחו כהרף עין. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. זו התודה רבה לבורא עולם. נתת, אנחנו צריכים לשלם. לשלם! מה אשיב להשם? אז תראו עד כמה איש בער לא ידע. נשבר לא ידע. וכסיל לא יבין את זאת. אבל אנחנו רבותיי, אנחנו בני תורה. עלינו לדעת ולהלל. לדעת ולשבח. לדעת ולקיים. לדעת ולשלם לבורא עולם על זה שהוא עומד לימיננו בכל יום וכל שעה. על ניסיך ועל נפלותיך שבכל יום עמנו. וככל שנגביר את התודעה הזאת, רבותיי, כך נזכה ויקוים בנו במהרה ממש, וכבוד השם עלייך נגלה.